שלום יוטיוב, זה האנבוקסינג לחבילה שהזמנתי מאלי אקספרס של כפפות לאופניים. החבילה נשלחה בצ'יינה פוסט רגיל, ומה שיפה שהגיע תוך 9 ימים. עוד פעם, דואר רגיל צ'יינה פוסט, מספר מעקב, מוכר מאלי אקספרס, הזמנה הראשונה שלי משם בלי פייפל, מוכר אמין, די שמח שזה הגיע כזה מהר. זה הכפפות, כפפות של טרוילי דיזיין. כפפות עלו $16, ככה הן נראות. בוא נפתח. כפפות מידה מדיום, הן נראות קצת יותר גדולות. אוקיי, זה הכפפות, זה הטיקט שלהם, זה הכפפה. יש פה צד אחד שבצות האלה זה אור, מי שלא שם לב, ויש פה את הצד הזה עם הגנות על האצבעות. כפפה מאוד איכותית, ממליץ על המוכר בעיקר ועל המשלוח, וזהו, תודה שצפיתם.